אני צריכה להתחיל סרטון עם בעיות של שיער. אני לא יודעת. אז בקיצור, היי, איתכם דיאנה, וברוכים הבאים לערוץ שלי. בסרטון הזה אני רוצה לספר לכם על זה שסיימתי את הבית ספר השנה. כפיים. כל מי שיודע או שלא יודע, לא משנה. אני כיתה ה' ואני כאילו עולה לבב. ובקיצור, כן. סיימתי את השנה ועכשיו אתם תוכלו לראות את הסרטון של סוף השנה, או נגיד ככה, איך שאני יוצאת ולא חוזרת אליו עד שנה חדשה. אז אני דיאנה וברוכים הבאים לערוץ שלי, והיום אני כבר אסביר לכם. נעתי סיימנו מהכלא. סיימנו וסבתא חרשנו. עכשיו 3, 4 וחופש גדול! לאחל לכם חופש גדול מוצלח במיוחד, כיף של חיים, ללכת לכל מיני מקומות מוזרים שמעניינים אתכם מאוד, ובקיצור תהנו מהקיץ הזה. אז איתכם הייתה דיאנה וביי.